מישהו שאל אותי פעם בפייסבוק, אתה רוצה להיות אדמו"ר? אז עניתי לו, תשמע, לא יודע מה זה ההגדרה של אדמו"ר. בעיניי אדמו"ר זה אדם שמלא באור ואהבה, מכיר אותו לאנשים ומשפיע אור לאנשים. לא אני מחליט אם אני אדמו"ר או לא. אם אני אהיה אדם עם אור ואהבה ואני אתן את זה לאנשים, הלוואי. מנדל רטה מכיר מקרוב אדמו"רים. הוא בנו של האדמו"ר משומרי אמונים, אחת החסידויות היותר שמרניות וסגורות. אבל תחת הלבוש החסידי והמבטא הידישאי, מסתתרת דמות מהפכנית של ממש. דמות ששוברת את כל הכללים כדי לבנות אותה מחדש. להיות בן של אדמו"ר באמת, זה סיפור לא קל כל כך. הוא לא יכול לכאורה לעשות מה שבא לו, כי מה שנקרא סיפסטניש, זה ביידיש לא נאה, לא יאה. זה קצת כמו משפחת מלוכה כזאת. ממש, כאילו, אתה משתייך למעמד הצולה, אתה לא יכול לעשות מה בא לך ואתה מוגבל, מגבילים אותך, ואתה לא, אתה נכנס לסוג של משחק, וזה לא פשוט. מה עוד קורה כשיש לך נפש של אומה? בזבילם כמן דוון המנחה, בזבילם כמן דוון המנחה. בזבילם כמן דוון המנחה. בזבילם כמן דוון המנחה. איזה חמודים. בגיל 15 נקלע מנדל למשבר. הוא לא הצליח למלא את התפקיד המצופה ממנו. נפשו הרגישה שנמשכה לאומנות ויצירה, ביקשה לחזור לרעיונותיה המקוריים של החסידות. שומרי אמונים, זה השם של החסידות, שומרי אמונים. ספר שחיבר סבא רבא, מי שייסד את השושלת. שומרי אמונים, תולדות אהרון במאה השערים. שם הזמן הדובי, נוחן לבעלים, שיעור זה מרב קודי. בכלל אומנות. בוא נאמר ככה, בעולם החרדי יש פחות ביטוי. למוזיקה בשנים האחרונות נהיה יותר ביטוי. היה לי בחור בישיבה שהיה בחור ממש מצוין. הוא ידע גם לצייר. הוא למדתי פעם חברותא, הוא הראה לי ציור שהוא צייר את דיוקנו של הרבי מבעלז הקודם. אמרתי לו, וואו, איזה יופי. אז אמר לי, מה אתה מחמיא לי? כל פעם כשאני מראה לבחורים אומרים לי ביטול תורה, כאילו זה בושה. אמנות זה בושה. מדברים המון על קדושה. האם מדברים גם על אהבה? האם אדמו"רים בסעודה שלישית יודעים לדבר גם על כמה שאתה צריך לאהוב את אשתך, את הילדים שלך, את העולם כולו, אנשים? האם? לא מצאתי דיבורים כאלו, והיה לי חסר, כי הלב שלי היה מלא ברגש, מלא ברצון למוזיקה, לאומנות, ושמעתי רק בעיקר כמה שצריך להיות קדוש וכמה שרחמנא ליצלן, כל דבר, נפלא קטנה מבילה אותך לקליפות. נקודת המפנה בחייו של מנדל היה מפגש מקרי עם אלבום שירים של הרב שלמה קרליבך. נכנסתי לחנות ספרים ושם ראיתי קלטת שכתוב בזה שירי קרליבך. קניתי את הקלטת ופתחתי את הווקמן, אוזניות גדולות, שמעתי את הקלטת הזאת. זה היה מבחינתי סוג של פתיחה לעולם חדש לגמרי. שם פתאום שמעתי מסר שמדבר על אהבה, על שחרור, על חיבור עם בורא עולם דרך הטבע. יכולתי לשמוע את זה דרך השירים, ולא היו לי את המילים. אמרתי, וואו, מה זה הדבר הזה? לא רק המוזיקה של הרב שלמה קרליבך פתחה לעולם חדש. מאותו רגע, מנדל לימד גם את דרכו של הרב קרליבך, והתחיל להופיע, לכתוב ולנגן, במטרה לקרב את שומעיו ליהדות. אך בניגוד לרב קרליבך, קהל היעד של מנדל הוא בני נוער חרדים. כשהייתי צעיר, הייתי יותר תמים. כשאני אהיה גדול, אני אצא עם הגיטרה. היום גיטרה, מוזיקה, זה השפה של כולם. נצא, נקרב את כל החילונים בתשובה. אבא שלי עוסק בקירוב, סבא שלי עסק, סבא רבא. כשהתבגרתי קצת, התחלתי לשאול את עצמי, רגע, אנחנו פה במדינה כבר 70 שנה. בתחילה היינו בערך 10% מדתיים, נשארנו 10%. יש נשירה, יש גם חזרה בתשובה. זאת אומרת, כשלנו במשימה, בוא נגיד ככה, אם אנחנו צריכים להיות אור, להביא יהדות ש... קשלנו, זאת אומרת, אנחנו נשארנו אותו דבר. אז מה קורה פה באמת? אז אם אני רוצה לדבר, לתת מסר לעולם, אנחנו צריכים לרפא דברים מבפנים. אנחנו צריכים להביא אמירה הרבה יותר מאוזנת. עכשיו, אני גאה להיות חרדי, בהחלט. אני מאוד גאה להיות שומר תורה ומצוות, אני רואה בזה המשכת המסורת של למעלה מ-3,000 שנה, אבל נראה איך שאנחנו מביאים אמירה לעולם, זה לא נגמר בתורה ומצוות. מנדל אוהב את העולם החרדי-חסידי בו גדל, ולא מעוניין להחליף אותו. יחד עם זה הוא לא מפחד למתוח עליו ביקורת. בשנים האחרונות הוא מפעיל עמוד פייסבוק עם אלפי צפיות, דרכו הוא מעביר שיעורי חסידות, כותב בלוגים ומעלה סרטונים על הנושאים הכי נפיצים. עכשיו הוא מוציא ספר חדש
המאגד את כל הבלוגים שהוא כתב. אני חושב שבאיזשהו מקום יש כאן סלילת דרך. כאילו, כתבתי על כל הנושאים, האתגרים שהנוער החרדי היום מתמודד, חושב, פותח ראש. חלק מהתגובות גם הכנסתי בתוך הספר. אמן דירות, תוריד את הפאות, צא ממחננו, אל תחלן אותנו. אתה בדרך לתאום, יא אידיוט מושלם שכמוך. איך אני מכניס את זה? קודם כל זה גימי גדול, אנשים אוהבו את זה. גם להביא דרך חדשה, שאני יכול לשמוע מישהו שאומר ביקורת עניינית, שאפשר ליצור שיח, ואני לא נבהל מזה, ואני לא נופל בזה. ואולי גם אני טועה לפעמים, אני מביא את הדעה האחרת. מה שאני רוצה לעשות, זה לחבר ביניהם. לחבר בין הקדושה של סבא רבא שלי לבין האהבה של רב שלמה. אין ספק שמנדל רטה הוא דמות ססגונית פורץ הדרך שמטלטלת את העולם בו גדל, אבל מכניסה בו הרבה צבע ואהבה.